אני בחולצה. יואו, לימור! אני נוסעת על מכונית... אתה נכנס בי, אוי במלך, יש לך בקלה! לא, אנחנו נכנסים בשיחים! תזדהרי לימור. יש לך פאנצ'ר. יש פאנצ'ר. לא לטוב! עקפתי! עקפתי! חכה! לימור סוסי! תביא מים! אם אני מקבל טיפה אחת, חבל. תביא מים! חבל למי על הזמן? חבל! יש לי אופלה, את רוצה? תביא אופלה! די לימור. אוקיי. כן,